פרפרי חזה עוף עם בצל מקורמל ואפרסקים, מעדן אמיתי, ייכנסו לסרטון ותראו בתחתיתו גם את המתכון. היי, שלום לכולם וברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אני מכין מתכון שהוא לא פחות מנפלא. מתכון של פרפרי חזה עוף עם בצל מקורמל וחצאי אפרסקים. מתכון נפלא, בואו מיד נצא לדרך. דבר ראשון שאני עושה, אני לוקח שני בצלים ואני פורס אותם לטבעות. יש כאלה שאומרים, תדלג על השלב הזה, תעשה סרטון קצר. אבל יש כאלה שזה חשוב להם גם השלב הזה, אז אני לא מדלג עליו. כאמור, שני בצלים כאלה וטבעות. את הבצל הזה אני אקרמל. מה זה אומר לקרמל בצל? זה פשוט במקום לבשל, לתגן אותו לאש גבוהה, מבשלים אותו באיטיות עד שהוא נעשה מקבל גוון חום כזה קרמלי. מהות זה הטיגון האיטי. אוקיי, ניקח מחבת תכף, נחתוך גם את השני כמובן. אוקיי, אני לוקח מחבת, נדליק את הלהבה. אז זהו, שאני לא שם על חום גבוה, אני שם על חום בינוני ושופך לחמש כפות של שמן זית ונותן לו להתחמם. אחר שהשמן יתחמם אני שופך עליו את טבעות הבצל. מערבב קלות. וכאמור נותן לו להתאגן בסבלנות רבה, משהו כמו 10 דקות, רבע שעה, עד שהוא מקבל גוון חום כזה. הוא מאוד מצטמצם, אתם תראו את זה בהמשך. אפשר אפילו להוריד ליבה לבינונית נמוכה. בינתיים אנחנו נכין את חומרי המשרה. נשאיר את זה ככה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אני מכין בינתיים את חומרי המשרה. בתוך קערה קטנה שופך שמן זית, משהו כמו רבע כוס. חבל שאתם לא יכולים להריח את הריח של הבצל המתקרמל, פשוט תענוג. דבש, כמו שתי כפות. אוקיי. חרדל. כפיות גדושות. מיונז כפית אחת גדושה. יש לי כאן שלוש שיני שום שקטשתי, נוסיף גם אותם. כפית אחת של סילן. עכשיו תבלינים, יש לי כאן גריל עוף. שם בערך כפית, כפית גדושה, לא, כפית שטוחה. ופפריקה.
גם כפית כזאת. מלח וטלטל שחור. מלח בערך חצי כפית. וקצת פלפל שחור, רבע כפית. ועכשיו אני מערבב את הכל ביחד. בצל מתקרמל לו בינתיים. אם אני רואה שזה סמיך מדי, אפשר להוסיף או קצת מים או שמן זית. אבל זה טוב שזה סמיך. רק אם זה לא מתערבב לכם במקצף, אז תוסיפו. וזאת הדרגה שאנחנו רוצים, אוקיי? עכשיו נראה מים הבצל. לוקח חבילה כזאת שקניתי בסופר של חזה עוף. אני שם אותה בקערה. אתם רואים איך זה נראה? צורה הזאת. שם בקערה. אפשר לחרוץ אותם מעט, צורה הבאה, על מנת שהרוטב ייכנס טוב פנימה. עשו איזה 4 חריצים בכל אחד, יחסית עמוקים, וכמובן לא כאלה שיעשו חתך מלא. ואליהם, אופס, זה מחליק לי. עכשיו בינתיים הדלקתי תנור ל-220 מעלות, וכאן אתם יכולים לראות 4 חצאים של אפרסקים משומרים, ואני חותך אותם בגודל הזה. אלה הפרסקים הכי טעימים, חבל שבארץ כמעט לא ניתן להשיג אותם והעונה שלהם מאוד קצרה. אני מוסיף אותם אל החזה עוף. אתם רוצים אפשר לשים אפילו 5 חצאים כאלה. ועכשיו לכל זה אני מצרף את המשרה. ומערבב עם היד בעדינות על מנת לא לפגום בצורה של הפרסקים, לא לרסק אותם. עכשיו את כל זה אתם יכולים להשאיר להשריה החל מחצי שעה וחלה בלילה שלם במקרר על מנת שיספגו היטב הטעמים. כמה שזה יפה. נצרף עוד חצי אפרסק. תראו איזה יופי. עכשיו אתם רואים טוב. אז 5 חצאי אפרסקים תנו לנו יותר צבע, יותר טעם. מחבת בינתיים, אתם רואים את הבצל שלנו מתקרמל, תראו איזה צבע הוא קיבל, גם הניחוח שהוא מדיף
פשוט נפלא. אני נותן לו את הזמן שלו. עברו בינתיים משהו כמו 10 דקות אולי. אני רוצה אותו בצבע עוד יותר קרמלי ממשהו עכשיו. פשוט מרבב מדי פעם. ואתם רואים שהוא לא נחרך. אם היינו עושים את זה על אש גבוהה, הוא פשוט היה ממהר להיחרך ולהישרף. וככה מקבל גוון קרמל כזה. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אני אתן לו עוד איזה 5 דקות. סידרתי לי תבנית פיירקס, עליה שמתי נייר אפייה. ועכשיו על הנייר אפייה אני מסדר לי את נתחי חזה העוף כשהחתכים כלפי מעלה. וביניהם, כמו שאמר בשירו מאיר בנאי, אני מפזר את פתחי הפרסק שחתכתי ככה בצורה יפה כזאת. אפשר גם על כמור חמישה חצאים השתמשתי בסך הכל. מנה מאוד יפה וצבעונית, עשירה וטעמים. ומלמעלה אני אפזר את הבצל המתורמל תכף. קודם לכן אני שופך מלמעלה את שאר חומרי המשרה שנותרו בקערה. זה גם מאוד מאוד עסיסי. אני מזכיר לכם שהדלקנו תנור ל-220 מעלות. תראו איזה יופי. נחכה לבצל ונמשיך. אחר שהבצל התקרמל דיו, אני מסיר אותו מהאש ומניח אותו כאן קצת בשביל להתקרר, כי אני לא רוצה שהוא ייתן מכה של חום מלמעלה ויבשל לי את החזות לפני הזמן. אני רוצה שזה יהיה באותה טמפרטורה. אוקיי, הבצל התקרר והתנור התחמם, אז אני יכול לפזר את הטבעות מלמעלה. איי איי איי, כמה שזה יפה. באמת, כל מי שאוהב מטבח וטעמי מטבח פשוט יתענג על המתכון הזה. יש פה שפע של טעמים, גם מתיקות, גם טעם של התבלינים. פשוט, וצבע, צבע, צבע, צבע נפלא. עכשיו כל זה אני מכסה בעוד נייר אפייה מלמעלה. דבר שיצור מעין מערכת סגורה כזאת, כל הסיס יישמר בפנים, ועל זה אני שם נייר כסף. ואני אכניס את זה לתנור שכאמור חיממתי מראש ל-220 מעלות, משהו כמו רבע שעה. כי אנחנו לא רוצים יותר מדי לפתוח את זה ולבדוק, אז נראה לי שרבע שעה זה זמן מתאים. אוקיי? אז נתראה אחרי רבע שעה ונראה איך ממשיכים. כרבע שעה אני מבצע בדיקה ראשונית, אני רואה שעדיין ורוד, וזה אומר שזה עוד לא מוכן. זה יכול להיות שהערכה הראשונית שלי, בגלל שיש כאן יחסית הרבה נפח של בשר, אז צריך יותר. אני אלך על לפחות עוד 10 דקות, אוקיי? אז זאת אומרת, בסיכום אנחנו נדבר על 25 דקות, אבל נראה, נבדוק את זה שוב. אני אחזור אליכם עם הזמן הכולל, אין טעם שכל פעם ננסה.
אני אגיד לכם כמה זמן זה לקח לי בסופו של דבר. לאחר חצי שעה הסיפור כבר שונה לגמרי, אתם רואים שהצבע נעשה בהיר יותר. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקח מהנוזלים שהצטברו ויוצק מלמעלה. בואו ננסה לעטות מעט את הכלי. אין הרבה נוזלים כי זה חלק שאין בו הרבה שומן, אבל בכל זאת אני רוצה לפזר מלמעלה. אני השארתי את התנור כמובן דולק, זה ייכנס עכשיו למשהו כמו 6-7 דקות עד 10, לא יותר, שוב אני אתקן, וכמובן זה תלוי כל אחד מהתנור שלו. על מנת לקבל עוד קצת עזבה, אבל מצד שני אסור לייבש את החזיר. הפרסקים והבצל מלמעלה די שומרים עליו קטע שהוא לא התייבש, וזה חשוב. אוקיי, אז נכניס לתנור לפרק זמן הזה ונתראה אתכם בסיום. אז זהו זה, לאחר עוד 9 דקות בתנור הוצאתי את החזות עוף. אתם רואים שהבצל התחיל טיפה טיפה להישרף, אבל זה עדיין לא שרוף. הצבע, בואו נעשה בדיקונת קטנה ונחתוך לנו חתיכה. רגע, אני רוצה סכין עם מסור, שנייה. הנה, בואו נחתוך לנו חתיכה קטנה ונראה אם זה אכן הצבע שאני רוצה. כן, אתם רואים, אם זה בצבע כזה ורדרד זה מצוין וזה מוכן, וזה לא הצבע הוורוד שהיה לנו בהתחלה, אתם זוכרים בטח. אז זהו, אז הנה לכם מנה נפלאה, חזות עוף, פרפרי עוף עם אפרסקים ובצל מקורמל, מנה לתפארת, יחסית קלה להכנה ומנה ממש חגיגית לאירועים ולשבתות, ארוחת שישי. אז תודה רבה לכם על הצפייה, ולהשתמע בסרטונים הבאים. ביי ביי.